שלום לכולם, שמי איתמר אנגלמן ואני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. בסרטון זה נראה כיצד ניתן לשלב את העבודה עם הסימולינק על גבי הארדואינו שלכם, איך אפשר לבדוק את המימוש שביצעתם ובאיזה קלות כל זה מתבצע. בשביל לבצע את מה שתראו בעצמכם תצטרכו את הדברים הבאים. מבחינת תוכנה תצטרכו כמובן MATLAB וסימולינק, ותצטרכו את הסימולינק support package ואת ה-MATLAB support package, שתכף נראה כיצד ניתן להוריד את זה. מבחינת החומרה תצטרכו ארדואינו אונו או כל ארדואינו אחר שברשותכם, וגם רסברי פאי אפשרי. תצטרכו כמה נגדים, לדים, כפתור לחיצה וכבל שמקשר בעצם בין הבורד שלנו אל גבי ה-PC. זהו המימוש שאנחנו נעבוד עליו בסימולציה. יכולים לראות בצד ימין את המעגל כיצד הוא מחובר. אם תסתכלו, הנורה העליונה בעצם נורה עם לד מתחלף, כאשר הנורה הזו התחתונה היא נורה אדומה שכל לחיצה נותנת לנו פידבק שאותו כפתור נלחץ. אז אם תסתכלו בסרטון, זו אותה נורה עם הלד המתחלף וזוהי הנורה האדומה. כל לחיצה הכפתור האיזי, אני אצפה שהנורה הזו תדלק והנורה הזו תחליף צבע. That was easy. שימו לב אל החיבורים אל ארדואינו בורד שלנו. יש לנו את החיבורים של הגראונד ושל המתח. יש לנו פה את החיבור האנלוג 0, האינפוט היחידי שלנו בעצם נותן לנו פידבק מהכפתור, נקבל אותו אל תוך הסימולציה שלנו. ויש לנו פה ארבעה קבלים שיוצאים דיגיטל פורט, שיוצאים ומדיקים לנו את הלדים. אוקיי. אז אחרי שראינו מה אנחנו הולכים לבצע, בואו נראה כיצד לבצע זאת. אם תיכנסו למטלאב, להום טאב שלכם, יש את הלשונית שנקראת Add-ons. למי שלא מכיר את הלשונית הזו, דרכה תוכלו להוריד בעצם את כל הספריות תוכנה שהן מתממשקות בעזרת המטלאב והסימולינק אל החומרה שאתם מעוניינים להשתמש בה. במקרה זה, אתם רואים שכבר בתחילה יש לי את אותו MATLAB support package ואת הסימולינק support package for Arduino. אז הורדתי אותם. וכמו שאתם יכולים לראות, לכל חומרה נוספת שתרצו להתקין, בין אם זה מצלמה, בין אם זה ג'יירו, בין אם זה את הפלאפון שלכם, בין אנדרואיד, iOS, תוכלו להתממשק אל הסימולינג ואל המטלאב ולעבוד בצורה נוחה ופשוטה. מה זה בעצם אותה ספרייה שאתם מורידים? אז אם נלך לסימולציה שלנו, לסימולינג, הספרייה הזו נמצאת לכם, תופיע לכם פה בתוך ה-Library Browser. סימולינק support package for Arduino. יכולים לראות, יש לי גם את הרסברי פאי ועוד. מהם אותם תיקיות שקיימות? אז במקרה הזה אנחנו נשתמש באותו analog input, שזה אותו הפין שמחובר לפוש בטן האדום. יהיה לנו את הדיגיטל אאוטפוט שאותם אנחנו נוציא אל הלדים. כמובן שזה input, יש גם סרבו, אם תרצו שזה יהיה סיריאלי או PWM, גם זה קיים. יש תקשורות של TCP, של UDP שניתן להתממשק, יש Wi-Fi במידה והוא נתמך על ידי הארדואינו שלכם, וגם יש פה utilities מיועד לארדואינו, בין אם זה Bitpack או Bitunpack, שכבר מומש כמו שהארדואינו שלכם מכיר. אז זוהי בעצם התיקייה. התיקייה היא בעצם נותנת לכם את הממשוק הנוח בין הסימולציה שלכם אל המודל החומרתי. אז אם ניכנס לבלוק של ה-Analog Input, כמו כל בלוק סימולינקי, יש לכם פירוט עליו. אתם רואים שהיציאה שלו תהיה בין 0 ל-1023, שזה בערך לאותו Reference Voltage. אני אומר לכם, ה-Reference Voltage במקרה הזה הוא 5. אז אם אני מביא 0 וולט, אני אקבל 0, אני מביא 5 וולט, אני אקבל 0.23 בצורה לינארית. יש לי פה את ה-Pin Map, שבמקרה הזה אנחנו עובדים על Arduino Uno, אז אנחנו נצפה לפורטים בין 0 ל-5. אם אני אתן לו משהו מעבר לזה, הוא ייתן שגיאה. כמובן, זה גם נמצא לכם לכל ארדואינו את אותו פין מאפ. בנוסף, יש פה את אותו help, דוקומנטציה שאתם מכירים, מכירים ואוהבים באופן אישי, ושל המטלה ושל הסימולינג, שמסביר מה לבצע, איך לבצע. במקרה הזה אתם רואים איך אפשר לשנות את הרפרנס וולטג' בין 5 וולט ל-3.3 ולמשהו אחר. זה נמצא בדוקומנטציה. אז זהו אותו input. ואלו האוטפוטים שלי לפורטים המחוברים, כאשר זה הפורט של הנורה האדומה שנותן לי פידבק שאכן נלחץ,
ושאר הפורטים נותנים לי את הצבעים של הלד המתחלף, בין אם זה כחול, אדום או ירוק. איך מימשנו את הארדואינו שלנו? יש לי פה טסט קייס בתוך הסאב סיסטם שהבאתי אותו לתוך הפוש בטן. איך הבאתי אותו? בעזרת זוכים את המטלאב ספורט פקאג' הקלטתי כל לחיצת כפתור. אם יש משהו שלא אמרתי, הכפתור הזה, מה שאני דוגם זה בעצם את הערך של האודיו, של הסאונד, שמתקבל על ידי הסוללות המקומיות בתוך הפוש בטן. אני מקבל ספייקים כאלו, ובגלל שאני דוגם בצורה אנלוגית, ואני רוצה שכל לחיצה תספר לי אך ורק פעם אחת. בעזרת דיאגרמת מצבים, שבעצם תן לה threshold מסוים, שהיא מתחילה לדגום, ואז ברגע שעברה חצי שנייה, ולא יתקבל שום ספייק, אז הערך חוזר להיות 0, כלומר, בעצם סיימתי את אותה לחיצה של הפוש בטן. בדרך הזאת הצלחתי להתמודד עם אותם ספייקים שקיבלתי מהאודיו שלי. אז זה, בשביל זה עשיתי פה את הדוגמה. ובמימוש אנחנו מקבלים משתנה מגודל U16, עבדתי עם דאבל, אז אמרתי את המשתנים, יש את הקונברטר למי שלא מכיר, שזה נוח לשימוש. מה עוד יש לי אחרי שקיבלתי את אותו משתנה, בוליאני של on ו-off? יש לי פה קאונטר, שהקאונטר הזה אומר כל לחיצת כפתור תדליק לי ערך אחר, כלומר נורה אחרת. אני זה כחול, ירוק, אדום וחוזר חלילה. שזה ממש בעזרת הקאונטר. איך אנחנו צורבים הסימולינק על גבי הארדואינו? אם תיכנסו פה למודל קונפיגוריישן פרמטר, דבר ראשון תצטרכו להעביר בסולבר לטייפ של פיקסטפ בשביל להריץ על הארדוור. דבר שני, צריכו לבחור את החומרה שלכם. במקרה הזה יש לנו ארדואינו אונו או כל ארדואינו אחר, ארדואינו מגה או רספרי פאי, זה נמצא פה, ותצטרכו להגדיר את החיבור. אני התחברתי עם קומפורט שהוא מספר 3 שבדקתי בדיווייס מנג'ר שלי, ויש לנו פה חיבורי אתרנט, וי-פיי, סינקס פיקס ואקסטרנל מוד, שאני אסביר על אקסטרנל מוד בהמשך. ברגע שאתם לוחצים OK, אתם לוחצים פה Deploy to Hardware, ברגע שאתם תלחצו על זה, תראו שהמערכת שלכם נבנית. הנורה הזו, ברגע שהיא נכבד, זה אומר שהיא מזהה שהיא נצרבת מחדש. עכשיו, הארדואינו בורד שלנו נצרב, וברגע שהנורה האחרונה נדלקה, זה אומר שהוא צרוב. בואו נראה האם קיבלנו את מה שאנחנו מצפים. כל לחיצת כפתור, הלד שנתן לנו פידבק ידלק, והצבע ישתנה. That was easy. אוקיי. אז אם נחזור לסימולציה שלנו, אמרתי שאני משהו על external mode. מה זה אותו external mode? אם תשימו לב, ניתן להריץ את זה במצב של external mode. ברגע שאתם תבצעו את זה, אתם בעצם תתחברו באופן ישיר אל הארדואינו. אם תרצו לשנות ערך בפרמטר, תוך כדי תנועה, תוכלו לשנות אם יהיה לנו פה איזה גיין שאני ארצה לבדוק, אם זה בקר לדוגמה של מנוע, אני ארצה לשנות לו את ההגברים, תוכלו לבדוק את זה תוך כדי תנועה ולראות כיצד הוא משפיע, זה דבר אחד. דבר נוסף, תוכלו לקבל את המידע שדגמתם אליכם, ואז לאבד אותו. אנחנו עד עכשיו עבדנו בנורמל מוד, אני מזכיר לכם. אז מי שירצה ללמוד עוד בנושא הזה, ולהבין, אני מזמין אתכם להיכנס לאתר שלנו בסיסטמטיקס. יש מספר רחבות של כל מיני עבודה עם חומרה בסביבת הסימולינק, בין אם זה לייצור קוד, בין אם זה עבודה על בקרים של TI, מערכות זמן אמת, ארדואינו, לגו וכדומה. כמו כן, תוכלו להיכנס לאתר של MathWorks, יש שם וידאוים ווובינארים נוספים בנושא. וצירפתי פה וובינר שנראה לי שיכול להיות רלוונטי מבחינתכם על external mode ושימוש עם state flow שמופיע בלינק האחרון. אז מאחל לכם בהצלחה, ואם יש שאלות מוזמנים לפנות אלינו בסיסטמטיקס. כל טוב.